אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה ששנו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטף, את אלפי קהילות ישראל על משפחת האדם, את כל הדת היהודים אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הכורת הנאצי. את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת. את האישה שחבקה את תינוקה אל ליבה וזרועותיה צמחו. את התינוק שאצבעותיו מגששות אל פטמת האם והיא כחולה וצוננת. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. ואת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד. והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את טילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. יזכור החי את מתיו, כי הנה מנגד לנו. הנה ניבטות עיניים סביב סביב. ועל דומי לנו, עד יהיו חיינו ראויים לזכרם. המשפחה היהודית בשואה. מציאות החיים תחת המשטר הנאצי השפיעה רבות על תא המשפחה היהודי ועל תפקודו. במאמצים כבירים ניסו יהודים רבים להמשיך ולחיות כמשפחה מאוחדת על אף הקשיים. גברים ונשים רבים ורבות מצאו במשפחתם מקום לנחמה ולשייכות, וחשו יותר מכל את הצורך לגונן על משפחתם, להיאחז בה, ואף ניסו לאסוף את רסיסי התא המשפחתי לאחר התפוררותו. קרוב ל6 מיליון יהודים נרצחו בשואה. כל אחד מהם היה עולם ומלואו, ולכל אחד הייתה משפחה. הורים, אחים ואחיות, ילדים, סבים, דודים ובני דודים. השואה שפגעה קשות ברוב הקהילות היהודיות באירופה, לא הותירה כמעט אף משפחה יהודית ללא פגע, והשורדים ששבו אל מקומות מגוריהם הקודמים גילו לרוב שלא נותר איש ממשפחתם. השנה טקס הזיכרון מוקדש למשפחה היהודית בשואה. אנו נספר את סיפורה של סבתו של יגאל מאלי, בן זוגה של מורן הדר מאלי, נכדתם של זהבה ואגה. אז נספר את סיפורה של סבתו של יגאל, מרים כהנא מאלי. סבתא שלי, מרים, נולדה ב-1930 בכפר ביסטרה שבערי הקרפטים. בגיל 13 נלקחה לאושוויץ עם משפחתה. היא שרדה את המחנות, הגיעה לארץ, הקימה משפחה והביאה חיים לעולם. כילדים הייתה לנו ידיעה כללית שקרה משהו נורא לה או למשפחתה. משהו נורא שנקרא שואה, משהו שסבתא לא מדברת עליו. סבתא פגשה בחיי האכזריות שלא תתואר, שהותירה חותם כבד בגופה ובנפשה. היא רצתה לשמור עלינו מהזוועות שחוותה, אך הגוף שלה סיפר אותן בדרכו. הן נקרו בהליכתה, שהייתה בה תמיד צליעה קלה, במספר שחור מאושוויץ שהיה חקוק הזרוע, ובקוצב הלב שהושתל בגופה. נתונים פיזיים שסיפרו סיפור שאין לו מילים. הלב של סבתא היה פגוע, וגופה ונפשה היו מצולקים מהאסונות שעברה, אבל היא ידעה להעריך את הטוב ונלחמה להכיר תודה על חייה. דברים רבים שמחו אותה, ומעל הכל משפחתה שהייתה חשובה לה מכל.
עד יומה האחרון היא הייתה אישה מאירת פנים והייתה מתפעלת מדברים כמו ילדה. Eufen Pripyatchi brennt auf Feuer und Sturm ist heiß und der Reben lernt kleine Kinder dem Alphabet und der Reben lernt kleine Kinder dem Alphabet. Seid ihr kinderlich, gedenkt ihr Teile, was ihr lernt doch. Sagt ihr noch einmal und sagt noch einmal, kommt's alle vor. Sagt ihr noch einmal und sagt noch einmal, kommt's alle vor. Während Kinder mit Äußerlichen ersäusen ich erfuhr, was wird ich erfuhr, euch keinen Liebe, der kommt erfuhr. Was wird ich erfuhr, euch keinen Liebe, der kommt erfuhr. Ihr werdet Kinder, denn uns leben, euch Geburt schätzen. Sollt ihr von die Haus, jes Feuer schleifen, guckt in See alle. Sollt ihr von die Haus, jes Feuer schleifen, guckt in See alle. Seid ihr kinderlich, gedenkt ihr Teile, was ihr lernt doch. Sagt ihr noch einmal, danke noch einmal, kommt's alle vor. Sagt ihr noch einmal, danke noch einmal, kommt's alle vor. Eufen Pripyatchi brennt auf Feuer und in Sturm ist es und der Reben lernt kleine Kinderlich dem Alphabet. Dem Alphabet. מרים נולדה ב-1930. במשפחתה, משפחת כהנא, היו 5 ילדים. הם גרו בבית יפה ומטופח בכפר ביסטרה שבערי הקרפטים. בשנת 1935 אבי המשפחה נפטר. בעקבות זאת חלתה גם האם, והילדים פוזרו למשך כשנה וחצי אצל קרובי משפחה. ב-1937 המשפחה התאחדה ל5 שנים. במרץ 1944 פלשו הגרמנים להונגריה, וקצת אחרי פסח החל הגירוש. מאז פלישת הגרמנים להונגריה הייתה תחושה של אסון כבד העומד להתרחש עלינו. מין אוזלת יד אחזה ביהודים. כולנו ציפינו לנס שהתרחש, כמו שקרה ליהודים בפורים. הנס לא קרה. מספר ימים לאחר פסח החל הגירוש. השוטרים ההונגרים פרצו לדירותינו בצעקות ובאיומים, מהר, לארוז,
במקום החדש כבר הכינו הכל בשבילכם, המתיישבים החדשים. על כולם להתרכז במחסן העצים של גליק ולהמתין שם עד שימצאו הרכבות למקום החדש. כל אחד יכול לקחת איתו חבילה קטנה. השוטרים העיצו בנו לצאת לדרך. אמא הכינה לכל אחד מהילדים ולעצמה את החפצים הנחוצים ביותר. היא קשרה אותם בתוך שמיכה, וכל אחד מאיתנו סחב חבילה על הגב ועוד חבילה קטנה ביד. וככה יצאנו מהבית, עמוסים, מושפלים, מבוהלים, ועם תחינה אילמת לבורא עולם. אנא השם הושיענה. הפחד. כתבה אורה בייקובה, בת ה-12 שנרצחה באושוויץ. לא, לא, אלי, אנחנו עוד רוצים לחיות. אל תדלל כל כך את שורותינו. אנחנו עוד צריכים עולם אחר לבנות. יפה וטוב יותר. רבה עוד מלאכתנו. מעט ילדים פה נשארנו. אין אבא, אין אמא, אין דוד. מעט ילדים לבדנו, שומעים מנגינות רחוקות. יש ארץ, כך שרה לי אמא, צומחים בה עצים מתוקים. לארץ הזאת עוד נגיע, נעופה כמו ציפורים. שירים שם תלויים בשמיים, ציפורים עליזות ושמחות, ולנו רק גדר ותיל. איך נעוף אל הארץ הזאת? במאי 1944, קצת לפני גיל 14, מגיעה מרים, יחד עם אחותה טויבה, הגדולה ממנה ב4 שנים, לאושוויץ.
הן מבטיחות אחת לשנייה שיעשו הכל כדי לא להיפרד. מיד בסלקציה הראשונה נשלחת טויבה ימינה ומרים שמאלה. ישבתי על האדמה בייאוש עמוק. עכשיו נשארתי לגמרי לבד. בשום אופן לא יכולנו למנוע את הפירוד, למרות ההבטחות שהבטחנו זו לזו. מה לעשות? הסתכלתי מסביבי, ומה שראיתי לא עודד אותי. כל אחת ישבה והתאבלה על אובדן הנפש הקרובה שנלקחה בסלקציה ליעד בלתי ידוע. התאבלנו על מר גורלנו. עצמתי את עיניי והדמעות זלגו. פתאום הרגשתי שמישהי מחבקת אותי חזק. אני פותחת את עיניי ואחותי לוחשת על אוזני. לא יכולתי להשאיר אותך לבד. אמא ציוותה שאשמור עלייך. אני לא יודעת איך, אבל הצלחתי לחזור ולמצוא אותך. תודה לאל, כך אמרה אחותי טויבה. מספר פעמים מופרדות האחיות, אך מצליחות לחזור זו אל זו פעם אחר פעם, בזכות עוז רוחן ונאמנות להחלטתן שלא להיפרד. לאחר 3.5 חודשים מועברות למחנה לייצור נשק, ומשם בצעדת מוות בשלג למחנה ריכוז גרוס רוזן. יצאנו שיירה ארוכה של עובדות כפייה. צעדנו כל היום בלי הפסקה בשלג הכבד. מדי פעם שמענו ירייה וידענו שעוד אחת כשל כוחה ללכת. ירו בה ותמו איסוריה בעולם הזה. בין אחותי וביני היו חילוקי דעות חמורים. הטענות שלה היו, בעולם הרשע הזה אין טעם לחיות. ממילא לא יעמוד לנו כוחנו לשרוד עד הניצחון. היא לא האמינה שאחרי המלחמה לפגוש את המשפחה. היא שידלה אותי. בואי נצא מהשורה ויגמרו אותנו, וכך נשים קץ לסבל הנורא הזה. הטענות שלי היו שאנחנו צריכות לשמור אחת על השנייה ולהישאר בחיים, על מנת שנוכל לספר למי שישרוד. ולאלה שלא ידעו, אסור להתאבד ואסור להתייאש. היה קשה ביותר לקום, הגוף כולו כאב מאוד, לא הייתה ברירה לצעוד או למות. אחותי החליטה, לי מספיק, אני לא זזה מהאסם. לא יכולתי להסכים, ניסיתי לשכנע אותה והיא בשלה. בבקשה תלכי, התחננה אחותי. אמא תבין שלא היה לי כוח להמשיך. אני קמתי והתחלתי לצעוד. חשבתי שהיא תבוא אחריי. הלכתי ובכיתי. בסוף החלטתי, אני מוכרחה לחזור. אסור לי להשאיר את אחותי לבד לגורלה. חזרתי מהר, נשכבתי ליד אחותי ואמרתי לה, אם למות, אז נמות ביחד. אחותי חיבקה אותי חזק, היא קמה ואמרה, את לא תמותי, בואי נלך מהר כל עוד זה אפשרי. יצאנו מהאסם והצטרפנו לצועדות. החזקתי חזק ביד אחותי, והייתי מאוד מאושרת שאנו שוב יחד.
מצעד המוות הוביל את מרים ואת אחותה טויבה לברגן בלזן. הן שרדו יחד, כמעט עד הסוף. שבועיים לפני השחרור מתה טויבה, ומרים שקעה בדיכאון עמוק. ב-15 באפריל 1945 שוחרר המחנה על ידי הצבא הבריטי. מרים נמצאה במצב רפואי קשה, במשקל 28 קילוגרם. לאחר טיפול רפואי היא נשלחה לשוודיה לשיקום. שם נאלצה להתמודד עם ההבנה שנותרה לבדה בעולם. היא החלה לאסוף את שברי חייה וקיבלה החלטה, לעלות לישראל ולהמשיך להיות חלק מהעם היהודי. ב-1947 הפליגה באוניית המעפילים אולואה. האונייה נתפסה והיא גורשה למחנות המעצר בקפריסין. לאחר שחרורה התיישבה בקיבוץ שלוחות שבעמק בית שאן, הקימה בית והביאה לעולם 4 ילדים. את השיר חלום כתב אברהם קופולביץ', נער יהודי פולני בן 14 שנרצח בשואה. לאחר מותו נמצאה מחברת השירים שכתב. כשאגדל ואהיה בן 20, אצא לראות את עולמנו המקסים. אתיישב בתוך ציפורי מנוע, אתרומם ואמריא אל החלל, גבוה. אתעופף לי, אשוט ואחוג מעל העולם היפה הרחוק. אחלוף מעל נהרות וימים, אל השמיים אתרומם ואפרח. עננה אחות לי והרוח אח. שובי לביתך
למשפחתי היקרה לי מכל. השואה חרוטה בליבי עמוק. התמונות משם מופיעות לעיני רוחי בהזדמנויות אין ספור. הרבה שנים שתקתי, ולא סיפרתי לכם את אשר עבר עליי במחנות. המלחמה הסתיימה, ואט אט התבררו ממדי האסון שפקד את העם היהודי. בין 6 מיליון קורבנות השואה נמנו כ1.5 מיליון ילדים יהודים. השורדים היו מפוזרים בכל רחבי אירופה, וביניהם כמה עשרות אלפי ילדים. הם היו בכל מקום, במחנות המשוחררים, בבתי נוצרים, במנזרים, וכן משוטטים ברחובות, ביערות ובמקומות מסתור. הם איבדו את משפחתם, את ילדותם, ועברו התמודדות קשה מנשוא. רבים מאותם ילדים בחרו בחיים, נטעו שורשים בישראל, ומשפחותיהם היוו עבור הניצחון והמשכיות למשפחתם שעבדה. ומה היום? כבר 3 שנים ברציפות שאנו מציינים את טקס יום השואה, בצל מלחמה ואובדן. זיכרון השואה מתערבב עם אסונות חדשים, כאלה שלא דמיינו שיכולים לחזור. ומה אנו יכולים להגיד, או כיצד אנו יכולים לפעול אל מול זה. ההפך מאהבה אינו שנאה, הוא אדישות. ההפך מיופי אינו כיעור, הוא אדישות. ההפך מאמונה אינו כפירה, הוא אדישות. וההפך מחיים אינו מוות, אלא אדישות בין החיים למוות. אלי ויזל. בליבי כבר לא בוערת השנאה הגדולה ואינני משתוקקת לנקמה. השנאה והנקמה הורסים את לב האדם. ידיעת העבר צריכה להביא אותנו לידי רצון לתיקון ההווה. איך לעשות זאת, אני משאירה לכם. תם הטקס.